של מיץ פטל. הבית של מיץ פטל עמד בקצה החורשה. היו לו וילונות צהובים, חלונות ירוקים ותריסים אדומים. החיות בחורשה שאלו, מי הוא מיץ פטל? אבל אף חיה לא ידעה. אחר הצהריים הלכה לה הג'ירפה בשביל. איפה הג'ירפה? ואת מי היא פגשה? את האריה. שלום אריה. שלום ג'ירפה, רוצה לבוא איתי? לאן אריה? שאלה הג'ירפה. אני הולך לברר מי זה מיץ פטל, השיבה אריה. טוב, אמרה הג'ירפה. הלכו והלכו עד שהגיעו לבית שהיו לו תריסים אדומים, חלונות ירוקים וילונות צהובים. צלצל האריה בפעמון הקטן שבדלת. גלינג גלונג. מי זה מצלצל? שאל מיץ פטל. אנחנו. זה רפה ואריה. טוב, צעק מיץ פטל, מה אתם רוצים? לדעת מי אתה? אמרו הג'ירפה ואריה. אני מיץ פטל, אמר מיץ פטל. לא, אמרו יחד. איזו חיה אתה? תפתח לנו בבקשה. לא אפתח, צעק מיץ פטל, זה סוד. מה נעשה? שאלה הג'ירפה בלחש את האריה. יש לי רעיון, לחש לאריה. נתחבא עד שיצא מיץ פטל מהבית שלו, ואז נראה מי הוא. הג'ירפה הייתה פה, והאריה היה פה. אוקיי, רגע, אני צריכה קצת לזוז, שיראו. אנחנו מתאמנים על השגה ליום הולדת שלי. הלכו, בסדר, נמשיך. הלכו והתחבאו מאחורי שיח רחב. אמר האריה בעצב, אבל ג'ירפה. מה? שאלה הג'ירפה. רואים את הצוואר שלך, תהפכי את הג'ירפה שיראו אותה במצלמה את הצד המצוין. תסובבי את הג'ירפה קצת. רואים את הצוואר שלך, רואים את הראש שלך. מיץ פטל יראה ולא יצא מן הבית. נכון, רגע, אני צריכה לעמוד. כי את רואה את הג'ירפה ואת לא רואה את האריה. נכון. אז מה נעשה? שאלה הג'ירפה. יש לי רעיון, אמר האריה. נתחבא מאחורי עץ גבוה. נתחבאו מאחורי ברוש גבוה. אוי, זה בסדר? אמרה הג'ירפה בעצב. אבל אריה, מה? שאל האריה. רואים את הראש שלך, רואים את הזנב שלך. מיץ פטל יראה ולא יצא מן הבית. עמדו שני... לא רואים את הג'ירפה, רק את האריה. נכון, יפה מאוד את עושה. עמדו שני מצובים ולא ידעו מה לעשות. לך יש רעיון מה לעשות, יעל? כן. מה? בוא נתחבא משיח רחב, נתחבא בעץ גבוה. נכון, אז זה בדיוק מה שהם עשו. התחבא האריה מאחורי שיח רחב. התחבא הג'ירפה מאחורי עץ גבוה. עמדו בשקט בשקט והביטו על הבית של מיץ פטל. פתאום נפתחה הדלת, ורגל קטנה לבנה, תשים הרגל שלך. רגל קטנה לבנה הציצה. הנה מיץ פטל, צעק האריה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. אתה רואה, אמרה הג'ירפה בכעס, בגללך. בכה האריה והבטיח כי לא יצעק שוב. עמדו בשקט בשקט וחיכו. פתאום נפתחה הדלת, ומה הם ראו? שתי אוזניים ארוכות לבנות מבריקות חלקות. הנה מיץ פטל, צעקה הג'ירפה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. את רואה, כעס האריה, בגללך. בכתה הג'ירפה והבטיחה לא לצעוק שוב. עמדו בשקט בשקט וחיכו. ואז נפתחה הדלת, והם ראו רגל לבנה ועוד רגל לבנה. שתי אוזניים לבנות וארוכות, גוף קטן ולבן. הם עמדו בשקט בשקט ולא צעקו. והנה סוף סוף מיץ פטל הארנב. לקח מיץ פטל מהגר והתחיל לעדור בגינה. אנחנו כבר יודעים מי אתה, קראו הג'ירפה והאריה מאחורי העצים. ואתה לא יודע מי אנחנו. אף אחד לא יודע מי אני, אמר מיץ פטל, זה סוד. רגע. אני יודעת להקריא את זה כאילו. אבל אנחנו יודעים מי אתה, ואתה לא יודע איפה אנחנו, קראו האריה והג'ירפה. ביט מיץ פטל בכל הכיוונים ולא ראה שום חיה. אז מי אני צעק? נראה אם אתם יודעים. אתה, אמרה הג'ירפה, אתה פיל. אוי, שיב מיץ פטל, שטויות, זה לא נכון. אתה אולי יתוש? צוחק מיץ פטל, שטויות, זה לא נכון. אתה נמר? לא נכון. צפרדע?
לא נכון, צחק מיץ פטל. חזיר? שאלה הג'ירפה. לא נכון, כעס מיץ פטל. כיפות, קרא אריה. שטויות, אמר מיץ פטל. ארנב, צעקו הג'ירפה ואריה ביחד. איך ידעתם? שאל מיץ פטל. גילינו, אמרו הג'ירפה ואריה. נכון שלא רואים אותם? נכון. מתחבאים טוב. אתה רוצה להיות חבר שלנו? בסדר, השיב מיץ פטל, אבל מה נעשה? התחרות, הכריז אריה. התחרות, צעקה הג'ירפה. עכשיו רואים אותם מתחרים, הם רצים ורצים מסביב לשיחים, ומדלגים ומדלגים, אבל מיץ פטל משיג אותם. הוא עבר את הג'ירפה, הוא עבר את האריה, הוא נכנס הביתה וסגר את הדלת. הגיעו, ואז מגיעים, יופי, אז מגיעים האריה והג'ירפה ומצלצלים בפעמון הקטן שבדלת. תצלצלי. תגידי גלינג לונג. גלינג לונג. מי זה מצלצל? שאל מיץ פטל. זה אנחנו, ג'ירפה ואריה. אז אם אתם חברים שלי, אז בואו תיכנסו הביתה. ואז האריה והג'ירפה נכנסו לבית שבו חלונות אדומים, וילונות צהובים וסוסים ירוקים. לא רואים אותם בבית. נכון, ומיץ פטל כיבד את החברים שלו בסוכריות ועוגיות ובוטנים ושוקולד, וגם נתן להם לשתות מיץ פטל מתוק מאוד בכוסות גבוהות. תשתחווי עכשיו. יופי.